טוב, תראו מה יש לנו כאן. זו עוגה שאשתי הכינה. זאת עוגת דבש עם שוקולד, שילוב מנצח, ובפנים יש גם גוזי לוז תכונים. פשוט מתכון נהדר. אני לא ידעתי שהיא הולכת להכין את העוגה הזאת, אחרת הייתי מבקש ממנה שאני אכין בעצמי, אבל יש לנו עוד בשלנית בבית. אז מה שנעשה זה, אתם רואים את המוצר המוגמר, זה פשוט עוגה נפלאה, בואו נטעם ממנה. וואו, חגיגה של מתיקות, מי שאוהב מתוקים, פשוט פיצוץ, היא מאוד מאוד מתוקה, והמרקם של הרך, עדין, מפנק, אתם יכולים לראות לבד, ומרגישים כמובן את הגוזי לוז התכונים. אני אשאיר לכם את המתכון בתחתית הסרטון. תודה רבה לאשתי על העוגה הנהדרת הזאת, ולהשתמע במתכונים הבאים. ביי ביי.